למדי, הוא יגיע למדי, להזין כל היום לקולות הגרוניים הללו, היגנס. היגנס, האם אתה כאן? הוא כאן, גברת פירס. מה העניין, הגברות פירס ודיפס? אישה צעירה רוצה לראות אותך. מה רצונה? יש לה מבטא מעניין? היום ונורא. היום ונורא, אדוני. הכניסי אותה, בבקשה. הכניסי אותה, גברת פירס. כרצונך, גברת פירס. שנייה. הנה האלמה הצעירה, אדוני. הנה האישה הצעירה, אדוני. אותה בחורה שרשמתי מאמש. אין בה כל צורך, יש לי את כל ההקלטות מהניב של ליסינגרוף, ואין לדעתי לבזלת על יסמין נוסף. רגע, רגע, אל תהיה כזה חכם! אתה עוד לא שמעת בשביל מה באתי לפה? סיפרתם לי שבאתי טקסי. שטויות, ילדתי. טקסי. את חושבת בשל הג'נטלמן של מר איגנס, אכפת למישהו למה באתי? או, אתה מתנפח! אבל אתה לא כל כך מנופח בשביל לתת שיעורים, לא? אז תשמע. אז אני לא באתי לפה שיעשו לי טובות, ואם הכסף שלי לא די טוב, אני יכולה ללכת למקום אחר. תכתוב בשביל מה? באתי. בשביל לקבל שיעורים באתי, ולשלם גם בשבילם, שלא תהיה לך אי-הבנה. אי-הבנה, מה אני יכול לומר? אז אם היית ג'נטלמן, היית אומר לי בבקשה לשבת, לא חושב, מה? להציע לסחבה הזאת לשבת, או שפשוט נעיף אותה מן החלון? אני לא אתן שיקראו לסחבה אם אני באה לשלם כמו של כל גברת! מה, מה? רגע, מה בדיוק את רוצה? תגידי, מה בדיוק את רוצה? אני רוצה להיות גברת של חנות פרחים, אבל הם לא יתנו עד שאני אוכל לדבר יותר בדקדוק. הוא אמר, יכול ללמד לי. טוב, אני פה בשביל לשלם, לא רוצה שום טובות, והוא מתנהג אליי כאילו אני חתיכת לכלוך. אני יודעת כמה שעולה שיעורים בדיוק. כן. כמה? עכשיו אתה מדבר כמו בן אדם. שבי. אתה חושב שאתה עושה לי טובה, אז... שבי. שבי, ידעתי. עשי מה שאומרים לך. רגע, רגע, רגע. מה שמך? את תואילי לשבת על מה הדולית שלו. טוב, לא אכפת לי לבורים. כמה את מציעה לשלם עבור השיעורים? אני יודעת כמה שלוקחים, באמת. לא תקבל בזה יותר משילים. רוצה טוב, לא רוצה, לא צריך. אני יודעת, תתייחס. תתייחס לשילינג הזה לא כשילינג סתם, אלא כאחוז מהכנסותיה של הנערה הזאת. הרי שהשילינג הזה יהיה שווה 60, 70 לירות של מיליונר. אלוהים, זאת ההצעה הטובה ביותר שקיבלתי עד היום. חשבתי גם, 60, 70, כן. 60 לירות? על מה אתה מדבר? אף פעם לא יוצאתי לך 60 לירות, איפה ניסים? אל תסתכל שונת. אבל מאיפה יוצאת 60 לירות? נוגע בכסף שלך, ילדה. אבל מישהו חושב לגעת בך עם הקשר אם אתה תהיה. אפשר לזור שאתה אבא שלי? אם החליט ללמד אותך, יהיה יותר גרוע משני אבות. הנה, יקחי. בשביל מה זה טוב? זה בשביל לנגב את הפרצוף שלך. וזהו השרוול. ואל תבלבלי בינינו, את רוצה להיות מוכרת בחנות פרחים. דיגנס, שמע, זה מתחיל לעניין אותי. מה בדבר הצהרתך? שתוכל להציג אותה כדוכסית בנשף של אימא שלך, אבל אם תצליח לעשות זאת, אני אהיה מוכן להודות שאתה גדול המורים עלי אדמות. גדול המורים עלי אדמות, אני מתערב שלא תצליח, שאין לזה שום סיכוי כמו שאני רואה אותה. אני מתחיל להתפתות. אני מסכים. יפה. אני בזרק. אני אשלם אפילו, אבל כל ההוצאות. תודה רבה לך, אתה באמת בחור טוב, תודה רבה לך, קפטן. אתחיל בזרק. קחו אותה למעלה, נקו אותה, ונהיה זכוכית אם לא ילך אחרת. כן, אבל, כן, אבל... קחו אותה למעלה, צירפו את כל הבגדים,
צלצלי והזמיני לה בגדים חדשים, ועד אשר יגיעו, יטפו אותה בנייר אריזה. את חושבתם לנתם? ככה אני אמר ככה? אני בחורה טובה, ואתי בסיום כמעט אני מכירה! קחו אותה למעלה, אם היא לא תעזור כמו למכות. אני אקרא למשטרה, אני אקרא! אבל אין לנו איפה לשים אותה. איפה נשים אותה? שימו אותה בפח אשפה. אני רומס? תהיה אצלי הגיוני, באמת, תהיה הגיוני. אני רומס כל בן אדם? סך הכל אני מציע שנתייחס אליה באדיבות. אינך יכול לאסוף ככה סתם צעירה. כאילו הסבתא צדקת נכון. מדוע לא? מדוע? כי אינך יודע מאומה עוד אודיה. מה בדבר הוריה? אולי היא נשואה? אם מישהו בא לתתנמת, מי? מי מישהו בא לתתנמת, מי יש הורים? למי יש הורים? הנערה הזאת איננה מביאה תועלת לאיש מלבדי. קחו אותה למעלה ונקו אותה. אבל איפה נשים אותה? שימו בפח אשפה. אני לא אמנע! אני לא אמנע בפח אשפה, אני אברח מפה. האם צריך לשלם לה משהו? מדוע צריך לשלם לה? אם נשלם לה, אני תוציא את זה על שתייה. אתה באמת חתיכת קול, אף אחד לא רע, אפילו טיפה של משקיעה אף פעם. יכול להיות שגם לנערה כזו יש אי אלו רגשות. מר איגס, עלינו לדעת באילו תנאים מתקבלת כאן הנערה הזאת, הבנת? ומה היא עליה כשתגמור את לימודיה? עליך להרחיק קצת לראות. לייזה, הרחובות יהיו מלאים דגלי אדם עד שאני אסיים את העבודה איתך. אני הולכת הביתה, ותחלק על הראש. אני? התחלקתי על הראש? מצוין! קחו אותה מפה, אין צורך להזמין עבור את הבגדים, סלקו אותה מפה. די, מריגנס, לא ארשה זאת! חזרי לרעייתי הפרטי. למי יש גורים? למי? למי יש גורים? למי? קחו אותה למעלה ונקו אותה. עם מכות אם לא ילך אחרת. אדוני, עליך להיות הגיוני. רגע, איגנס, תראה, אם הנערה הזו באמת הולכת להיות איתך 6 חודשים לשם ניסיון לימודי, עליה להבין היטב מה מחכה לה. תחשוב על זה. היי, עלייך להיות כאן 6 חודשים. ללמוד לדבר אנגלית היטב ולעשות כל מה שאומרים. אם תהיי חרוצה, יהיה לך חדר משלך, נקי, עם סדינים, אפילו מהכסף שתוכלי לקנות לך שוקולד ולנסוע בטקסט. אם תהיי רעה ועצלנית, ורד פירס תקבח עם מקל של מטאטה. אתה חתיכת מספר אתה. אני לא אשאר פה בלי להתחשב לי. אני לא הרשה לאף אחד להרביץ לי. תמיד הייתי בחורה טובה. אילו אני הייתי במקומך, אני הייתי מרגיש את עצמי אחראי לנערה הזו, ואני חושב שדי ברור שאסור לך לנצל את מצבה בשום צורה שהיא. איקרי, אסר כל דאגה מלבך. הכל יהיה בסדר.